זוכר שאהבנו את השם גלעד. זה באמת נותן משמעות של שמחה לעד. ואני חושב שזה גם משהו לאורך השנים היה איתו. ביומן שלו הוא כותב שבעצם הוא רוצה להיות בשמחה תמיד. אתמול היה יום הדר בירושלים. איזו שמחה הייתה שם, הרבה זמן לא הייתי שמח ככה. טוב לי עם השמחה, הרי קוראים לי גלעד, והחלטתי שאני מקיים כל החיים שלי את השם גלעד. שמחה תמיד. הוא היה אדם מאוד מאוד שמח, מאוד מאוד אהוב, כולם היו חברים שלו. הוא פשוט ידע להוציא מכל נקודה את המקסימום, לשמוח ממנה וכאילו להפוך אותה לאיזה מופע כאילו חגיגי. גם זה היה חשוב לו גם שאנשים אחרים בסביבה שלו יהיו שמחים. בקור חיים אני הצטרפתי קצת אחרי תחילת כיתה י'. את הימים הראשונים היו תקופה שהייתי קצת אבוד, וגלעד באמת נתן מקום, שאל תמיד מה שלומך, למדנו סדר ערב ביחד, ופעם אחת הוא אמר לי, טוב יאללה בוא נחתוך לחדר. באנו, נכנסנו לחדר ופתאום שמה הוא ארגן סיבת יום הולדת. איך זה חימם לי את הלב, ההרגשה הזאת שמישהו רואה אותך, שמישהו אכפת ממך. אני חושב שמה שאני הכי מחזיק בגלעד זה היכולת שלו של השילוב. אני יכול ללמוד דף גמרא או לשקוע באיזשהו לימוד בטניה, וגם אחרי זה לעשות איזו ארוחת שחיתות מטורפת כיפית וללכת לחניכים לצחוק איתם ולטייל פה ושם, והתנועתיות הזו הייתה בעיניי מדהימה. אני וגלעד עברנו את תקופת הילדות שלנו ביחד, הולכים ביחד להכל, לבית ספר, לתנועת נוער. זו תקופה חזרנו מהבית ספר, ילדים קטנים, אני זוכר נכון בכיתה ב'. ומספר נערים הציקו לנו בדרך, ממש דחפו אותנו, קיללו אותנו, והיינו 3, גלעד הכי קטן, והוא עומד מקדימה, עודף אותם, בין במילים, בין בגוף, ואני עומד מאחורה ביחד עם עוד חבר נוסף ושקשקים, ואני חוזר הביתה בדמעות, וגלעד כל הדרך צוחק ואומר לי, ממה אתה מפחד? הכל בסדר. המון ביטחון עצמי, אומץ לעשות הכל ולנסות בלי לפחד. היה חיבור מלא בין מה שהוא אמר ומה שהוא ניסה להעביר לנו למה שהוא מאמין בו. זוכרים את המרוץ למיליון, את המרוץ לפיצה שהוא עשה לנו בירושלים? הוא אומר לנו, טוב חבר'ה, אתם מתחילים עכשיו מרוץ ברחבי ירושלים, של גם חידה וגם להגיע לאנשהו. אתם זוכרים את אמן הפלאפל? הגענו לפלאפל הזה, כולם ביחד, נכון? אספנו את הכסף, הבאנו לו, אז פתאום המוכר הביא, חכו, לפני שאתם אוכלים, הוא אמר לי להביא לכם את זה. ואז הוא רשם, אתם בטח רעבים, נכון? אבל תסתכלו סביב, ותראו, אולי יש בן אדם שצריך את זה יותר מכם. כשהבאנו את הפלאפל לבחור שם, היה שם איזה בן אדם מסכן, ושם נפל לי האסימון מאיזה גלעד באמת. מאז אני בעיקרון מאוד, כל פעם נותן לכל הומלס, לכל מי שמבקש, מביא צדקה והכל. כאילו זה חלק מגלעד בעיקרון. ממש היה חשוב לו החניכים ולהשקיע בהם. כל פעולה היא גם עם פינוקים, היא גם עם מטרות, יעדים. הקלסר הפעולות הזה שאחר כך ככה ממש התפרסם ועבר בין החברים, כי באמת החשיבה היא לא רק מה אני עושה עם הפעולה ומה אני מעבירה לה, אלא אם החברים שלי יכולים ליהנות מפעולה שחשבתי עליה עם שיראל. הוא מדהים בחשיבה הכללית הזאת. באמת אני רוצה משהו שגם החניכים שלי ירוויחו ממנו, שגם החברים שלי אחר כך יוכלו לקחת אותו. בפרק הבא של מאסטר שף מקור חיים. גלעד מגיל מאוד צעיר אהב להיכנס למטבח. כשהוא היה מגיע מהישיבה, אז היינו נפגשים במטבח. זה היה כזה זמן איכות שלי בסוף איתו. מבחינתי המפגש והזיכרונות, זה שם. יום חמישי בערב, אני מבשלת במטבח, מכינה את השבת. אני בשעה 1 בלילה רואה שגלעד עוד לא חזר מהישיבה. אנחנו מתקשרים אליו, הוא לא עונה. חיפושים, דאגה, אי ודאות מטורפת. הבנו שיש עכשיו אחת משתי האופציות, או לסגור את הדלת ולהישאר בבית צפונים, או פותחים את הדלת ואת הלב ומה שיהיה יהיה. פתיחת דלת הכניסה עולם ומלואו הביתה, וגם הגיעו פשוט עם ישראל, מאילת ועד קריית שמונה וצפת. המשפט שחזר כל הזמן היה, זה לא רק הילדים שלכם, זה גם הילדים שלנו. ואחרי 18 ימים מוצאים את הנערים לא בחיים באזור חברון, בחלחול. כל התחושה הזאת של האחדות, של הערבות ההדדית, של האכפתיות הזאת, אנחנו בעצם לקחנו אותה אחר כך להנצחה. מצד אחד יש המון כאב, כי ההנצחות האלה מנציחים את גלעד, וגלעד היינו רוצים שיהיה איתנו. אבל כל דבר כזה מוסיף עוד משהו. יש עוד מהאור שלו שממשיך.